מה ההבדל בין מה שעברנו בתהליך שלנו לבין דברים שעשית בעבר? בתהליך שלנו בעצם את מאוד מתחשבת בסדר יום שלי, באורח החיים שלי. מה שאומר שאני מצליחה לשלב את התוכנית באמת עם הדברים שאני אוהבת. אני יכולה לאכול עוגה, אני יכולה לאכול כריות, אני יכולה לאכול דברים שבאמת קשה לי לוותר עליהם, ואת בעצם לא גורמת לי לוותר עליהם, את פשוט מכניסה לי אותם כחלק מהתפריט שלי בצורה מאוזנת. את נותנת לי לשלב את זה ביחד עם החיים שלי, ואני עדיין מצליחה לרדת. אני יורדת מדהים. ובתוכניות אחרות זה היה פשוט תהיי לפי התפריט וקבוע ותבניתי, ובסופו של דבר נותן תחושה שאני מפסידה דברים. ואיתך זה ממש לא ככה. אני אוכלת עוגה, אני אוכלת כריות, אני אוכלת שניצל ביום שישי, ואני מצליחה לרדת. זה אדיר, באמת, משהו מדהים, ותודה רבה לך. ממש, ממש תודה. זה מדהים. אני ממש מעריכה את זה.